שלום לכולכם. אני רוצה לדבר היום על מלכודת הזמן. מה אני מתכוון על מלכודת הזמן? הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו משוטטים במחשבה בעבר או בעתיד. כשאני אומר בעבר, אני מתכוון לכל מיני געגועים מחוויות, או כל מיני אכזבות או פחדים מאירועים שקרו לנו בעבר. כשאני מדבר על העתיד, אני מתכוון לאיזושהי הקרנה, דמיון שאנחנו מדמיינים על איך יראה העתיד שלנו. שניהם בעצם לא שייכים. העבר איננו, העתיד גם עדיין איננו, ואין לי שום ידע מה הולך להיות בעתיד. הדבר היחיד שאני יכול איכשהו לשלוט עליו הוא הרגע הנוכחי. באותו רגע הרבה פעמים אנחנו נוטים לשכוח ממנו בגלל החששות ממה יהיה בעתיד או הזיכרונות והמטען שיש לנו מהעבר. הרבה פעמים אנחנו לא נעשה דברים ברגע הנוכחי בגלל דברים שקרו בעבר, בגלל שכשהייתי ילד או כשהייתי בחור או כשהייתי נערה לא הצלחתי ב-XYZ, גם היום אני בכלל לא אנסה להתמודד באיזושהי סיטואציה, כי אני חושש כשכנראה שאני לא אצליח בה. אותו הדבר בנוגע לעתיד. בגלל שאני חושש ממשהו שאולי יקרה בעתיד, אז העתיד פתאום כובל אותי. ושוב אני מוצא את עצמי מאבד את הרגע ואת השעה הנוכחית. אם אנחנו נצליח להתנתק לרגע ממה שהיה בעבר, ממה שאנחנו חוששים שיהיה בעתיד, או אפילו ממה שאנחנו חולמים שיהיה בעתיד, שהרבה פעמים גם החלומות שלנו עלולים לכבול אותנו לזה שבגלל שאני חולם משהו ספציפי, אז אני לא אעשה משהו ברגע הנוכחי. בגלל שאני מצפה למשהו שיהיה בעתיד, אז אני כרגע עוצר את עצמי מלעשות כל מיני דברים אחרים. אני מזמין אתכם להתנתק לרגע מהעבר, לנקות את הראש מחוויות שהיו, ולהתמקד בהווה.